Шамал ты там щела, но не стоит. А он застыл. חסד, שלנו בורח, נמנע מכל אימון. מה שקרה פה קודם שהחיה... נסתובב, נסתובב לבית. הוא לא יכול להתקע בדברים. הוא יכול לקפוץ, כן. תביא את הפנס, דין. דין, תביא את הפנס. אין לו כוח, מה זה? לא, לא, פשוט אין פה מספיק אור. תיזהרו, הולך להירמס.